אנשים עייפים לא מחכים לראות מה יש בתוך השקט מאחורי מילים. אתה מגיל צעיר. בימים שלך באולפנת טבריה, בנעורייך, היה את השבתות אולפנה האלה ששרים, לא יודע מה, אחד עודי והתור וכל הקרליבך, ואני לא יודע מה שאתם שרתם. קשה לי עם ניגונים כאלה. כן? לפעמים כן. פשוט כי כל דבר שהוא עדר, קשה לי איתו. העדפה שלי באיזשהו מקום כאילו להיות מאוד נאמנה לייחודיות שלי ולא לפחד, אפילו להתנתק מחברה שלמה בשביל לא לבגוד בזה. מלאך אתה שומר עליי. חג שמח, ענת מלמוד. חג שמח, הידי. איזה כיף שבאת. תודה. אז תראי, אור יום, אז עוד לא הדלקנו את המדורה. ל"ג בעומר הוא סוג של יום חג. זאת אומרת, יש איזו ספירה כזו של 50 ימים, אבל באיזשהו שלב היא הפכה לימי תענית ואבלות. ל"ג בעומר שם קץ לעניין הזה. וכל פעם שאני חושב על קץ לתענית ולאבלות, אני חושב עלייך. עליי? כן, כי את שרה כל כך... כי אני יוצאת מזה, אתה אומר, כי אני מוציאה מזה. את מוציאה אותי לגמרי מהאבלות. מדהים. נכון. אני לא בטוחה שכל האנשים מרגישים כמוך, זה מרגש אותי. זכינו בהשגה גדולה להקליט היום, ולשמוע היום שיר שתשירי, שטרם מוקלט. הוא בעצם, יש לו שמה, אולי מלבד כמה חברים קרובים. יש לו שם אגב? אין לו שם עדיין, לא בחרתי לו. אנחנו נמשיך עם זה, דווקא בל"ג בעומר הזה, שזכינו להפסיק את התעניות. להתבונן על הנוף היפה הזה, לחיטה שכמעט מבשילה, ולברך על מה שעוד מעט נקצור. אז חג שמח. שמח. ל"ג בעומר טוב. איך חגגת ל"ג בעומר ברמת הגולן, ברמת מגשימים? מדורה עם החבר'ה. אוספים קרשים, כבר מפסח. מקימים את המדורה הגדולה ביותר, האפשרית, בקומות, עם משטחים. נכון, אצלנו עושים את זה נפרד דווקא. כל שבט, את המדורה שלו. שבט בבני עקיבא? כן, ככה זה עובד, ואז נשארים כל הלילה. אז יש המון מסורות כאלו שקשורות לל"ג בעומר, שהן חדשות לגמרי, הן אפילו לא מראשית הציונות, אלא מהמשכה, כמו למשל המדורות עצמן. ולנו סיפרו כשהיינו ילדים שהמדורות הן על שום המדורות שהדליקו חייליו של בר כוכבא, כדי לציין את הניצחונות, והיו מדליקים מדורה מהר להר כדי... כן, לסמן חדשה. לא קרה. זה לא קשור. לא. לל"ג בעומר כנראה היו משמעויות אחרות, ואין אוכל של ל"ג בעומר, צריך לומר. אין. אנחנו נכין היום אוכל חדש לל"ג בעומר, בוריקה איטלקית של יהודי ספרד, ואנחנו נשים בתוכו, כמנהג האיטלקים, מין סלט מבושל כזה שנקרא קפונטה. שיש בו חצילים צלויים, עם עגבניות, עם סלרי, עם בצל, עם שום וכן הלאה. ואנחנו נתחיל מהבצק. יש פה קמח כוסמין מלא, יש פה יוגורט עיזים, סמיך ושמן זית. אני אוסיף קצת מלח, נאמר, איזה כף, ומעט חומץ. אנחנו בעצם עושים איזה מין בצק, סוג של בצק פריך שכזה. אני ארבב אותו. ספרי לי רגע על הסיפור הזה, של השיר הזה. הסיפור של השיר. טוב, זה היה באמת בתחילת הקורונה. האמת שלפני הקורונה בכלל עברתי איזושהי חוויה מטלטלת בחיים האישיים שלי. זה היה פרידה מהבן זוג שלי, ואני, אתה יודע, הייתי באיזה מין הישרדות אישית למצוא מקום חדש, להתחיל לבנות את עצמי ממנו. ואז התגלגלתי, כזה כמה דירות, ואז הגעתי לאיזה פינת חמד ברמת גן, ושם ממש כאילו חשבתי על הכל, הייתה לי פינה משלי, הייתה לי מרפסת שאני אוכל ככה לעשות שם סדנאות, הבאתי לי את הפסנתר האקוסטי שלי שיש לו צליל, וואו. וזה פינה של אולפן כזה שיש לי, ממש השקעתי, התחלתי לפרסם שאני נמצאת שם, התחילו להגיע תלמידים, ופשוט מה שקרה זה שאחרי חודש וחצי שבניתי את עצמי שם, באמת מהכי נמוך שיש, פתאום באה הקורונה. ואתה יודע איך זה בהתחלה, במופעים זה הכי פגע. נכון. וגם בתלמידים, כי אף אחד לא רוצה לבוא. כולם פחדו לבוא, פשוט. ואז בבת אחת איבדתי כל מה שבניתי, והחיים שלי נשברו, זאת אומרת, לא היה לי כלום לעשות. הדבר היחיד שרציתי לעשות זה שירים. פשוט כתבתי אינספור שירים,
וזה היה רגע כזה שפשוט זאת אומרת, אמרתי זה תודה. היה איזה רגע מבחן כזה של האם בכלל מוזיקה זה העניין. כן, בלי שהתכוונתי, אבל זה פשוט היה רגע כזה שקלטתי מה זה שירים בשבילי, כמה זה עוזר לי לחיות. כן. ועל זה כתבתי את השיר, על זה כאילו פשוט תודה על זה שיש אז שיר. תגידי רגע כמה מילים מהשיר הזה. אז אני אעשה מהפזמון, אין קהל, אין במה, זה רק אני. ששרה הבטחה, להישאר בך, לקרוא לך, תבוא אליי, איך שאתה שומר עליי. ואני חושב שכמוך, גם אצלי, אולי זה התקופה של הקוביד, של הקורונה, אולי מסיבות אישיות כמו כולנו, שאני מבין שדווקא כשאין קהל ואין במה, כאשר אין שום מחיצות, שאתה לא מעמיד פנים, כאשר אתה לא עטוף בקליפות, כשאתה לא עוטה מסכות, אפשר לראות בבהירות, נכון? כן. יש איזה קשר בלתי אמצעי כזה, שהוא האמת כמו שהיא. אז זה לא משנה אם זה השיר או בן אדם. נכון? זה לא משנה. זה מה זה בשבילך בתכלס. אז לקחתי את הבצק הזה, שהוא לגמרי בצק שלא לשתי אותו יותר מדי, טפתי אותו בניילון נצמד, אני הולך להכניס אותו למקרר. אז אנחנו עכשיו ניגשים להכנת המילוי. אז את נולדת ברמת מגשימים, שזה מין יישוב דתי-לאומי ברמת הגולן, וגדלת בבית שאביך ואימך הם הגיעו לכאן מארגנטינה. אז הם חזרו בתשובה ועלו לארץ. והמוזיקה, מתי הגיעה לחייך? המוזיקה, גדלתי על ברכיה. כי מה? כי בבית הייתה מוזיקה? אבא שלי נורא מוזיקלי, מנגן על גיטרה, וזה תרבות שלו, כלומר, גם מנגן קלאסי כזה, אבל בעיקר אוהב פשוט הרבה שירה, ופשוט זה התקשורת שלו. כל התקשורת שלו זה מוזיקה. וואלה. כן, אז מה שמעתם בבית? בעיקר אותו מנגן, כלומר היינו מנגנים ושרים ביחד שירים ישראלים כזה מה? קצת דרום אמריקאים. מוזיקה הייתה חשובה לו, אבל הוא שר אריק איינשטיין. נגיד, אבל זה פחות המילים, זה יותר המוזיקה. כל חג וכל סוכות נגיד, זה פסטיבל. אני עד היום חשוב לי לנסוע לסוכות כדי לפחות יום אחד לשיר ולנגן עם אבא שלי. את גדלת בבית דתי, היום אני דתי לפי דעתי. סתם, אני לא דתייה. אני אף פעם לא אהבתי את המילה הזאת, קשה לי איתה, איך שזה נשמע אפילו, דת. נורא כזה... מה פחות אהבת, את הטקס או את הרגש? פשוט למסגרתיות כזאת, שאין בה גמישות. אני חושבת שהדברים חייבים תמיד להיות גמישים. אנחנו מאוד שונים אחד מהשני, ולכל אחד חייב להיות מתאים משהו אחר. אין מצב שיש כזה שבלונה שמתאימה לכל האנשים באותו זמן, קשה לי להזדהות עם זה. אבל יש המון חוכמה במסורת היהודית, וקיבלתי ממנה מתנות שאני מחזיקה אותן חזק. זה משרת את היום-יום, וזה שומר את ההתרגשות. אוקיי, באיזה אופן? למשל, שבת נגיד, זה מתנה, יום שבו שלם כזה, שאף אחד לא מפריע לי, שאני לא רצה לשום מקום, שאני, עם מה שיש, לא נראה לי הייתי נחה, אם לא הייתי מכירה את זה מהבית. בימים שלך באולפנת טבריה, כן. בנעורייך, היה את השבתות אולפנה האלה ששרים, לא יודע מה, אחד עודי והטוב וכל הקרליבך, ואני לא יודע מה שאתם שרתם. קשה לי עם ניגונים כאלה. כן? לפעמים כן. פשוט כי כל דבר שהוא עדר, קשה לי איתו. העדפה שלי באיזשהו מקום, כאילו להיות מאוד נאמנה לייחודיות שלי ולא לפחד, אפילו להתנתק מחברה שלמה בשביל לא לבגוד בזה. בשלב הזה שהחצילים קצת הזהיבו לי, אני אוסיף עכשיו את העגבניות שקיצצתי פה, והן בכלל רק תקבלנה חימום כזה, אני לא הופך את זה לרוטב. מה שכן אני אוסיף עוד רגע, זה מעט פלפל שחור, ואורגנו או טימין או מה שיש לך, וקצצתי פה פטרוזיליה לעניין הזה, ניתן לזה כמה ערבובים. בינתיים אני אחתוך לנו קצת בצל ירוק, שמוסיף הרבה טעם נחמד. הבצק הזה קר עכשיו, ותראי את המרקם שלו. אתה רואה שהוא מתפרק כזה שיש לו... נראה כבר לחם. כן, זה החומציות, גם של החומץ ששמתי וגם של היוגורט. אז אני אנסה לרכך אותו, לרדד אותו לעובי.
דק, ממש 2-3 מילימטר. עכשיו אני אבחר לנו איזה גודל כזה נגיד. אני אחתוך לנו. יואו, איך הייתי אוהבת את זה כשהייתי ילדה? זהו. עכשיו אני לוקח לי, כן, זה אפילו עוד קצת עבה. אני יכול לרדד את זה עוד טיפה. אני שם לי מעט מהקפונטה במרכז ומקפל. הבצק הזה הוא באמת אדיר, הוא טעים מאוד. נכין לנו עוד כמה. לא מסתכל, תפתיע אותי. מוכן? לדעתי, יכול להיות לי כישרון בבישול. מוכן? עכשיו מוכן? עוד לא. וואו. לא, כי זה... זה יצא לך כמעט מעולה. כמעט. רק שלא סגור בכלל, כן? מה שטוב זה שרואים את ההבדל בין אלה שאני הכנתי לאלה שאת. זה ממש חשוב. כן? את הדבר הזה אני אכניס לתנור שלנו ל-200 מעלות בערך, 190 מעלות. 20 דקות הם יזהיבו ויהיו פריחים, ובזמן הזה את ברשותך תקשירי לפסנתר. יאללה. ותקשירי לי את השיר המופלא הזה שכתבת. ניפגש אחר כך לטעום. תמיד אני חוזרת אל אותה נקודה, ברק אני ואתה, רק אתה ואני, שולחת מילים אל הכותל שלך. תמיד היינו קשורים בברית, אין קהל, אין במה, זה רק אני ששרה הבטחה להישאר בך, לקרוא לך, תבוא אליי, איך שאתה שומר עליי, תמיד אתה שומר עליי. אנשים עייפים לא מחכים לראות מה יש בתוך השקט מאחורי מילים. אתה מגיל צעיר יודע להקשיב בלי לעייף אותי בחוק ואיסורים. אין קהל, אין במה, זה רק אני ששר הבטחה להישאר בך, לקרוא לך, תבוא אליי, איך שאתה שומר עליי, תמיד אתה שומר עליי. לקרוא לך, תבוא אליי, מלאך אתה שומר עליי, תבוא אליי, מלאך אתה שומר עליי. טוב. יואו. ככה אנחנו בל"ג בעומר. פתחנו מסורת חדשה. אני לא בטוח שזו מסורת חדשה. לא? אני מדמיין שבאיזה גלות כבר אכלו בורקיטס בל"ג בעומר. זה היה האפשרות שלהם לשמוח. תראי, אני אעשה לך מנה. אני אקח אחד שאת הכנת. את רואה? קצת פתוח בצדדים. מהמם. אני אשים לך קצת מזה. את זה את יכולה להחזיק ביד השנייה. תודה רבה. חג שמח, יקירתי. את פשוט זמרת מופלאה. יס. אני מחכה לעוד ועוד ממך. איזה כיף. וואו.